המהפכה שהייתה במשך הדורות בנוגע להפצת פנימיות התורה, נשמת הדאורייתא, רזין דאורייתא. שגם כאן הייתה מהפכה, הייתה מהפכה אדירה, שהיה אסור לגלות סודות של התורה, ולאט לאט האיסור הזה, בכמה שלבים האיסור הזה הלך, התבטל, התהפך. במה שהיה אסור נעשה מותר, במה שנעשה מותר נעשה מצווה, ומה שהיה מצווה זה חובה. המהפכה הזאת זה קורה בו זמנית של כל ארבעת המהפכות במישור אחר, במישור עליון, כאילו בו זמנית בעולם עליון, תוך כדי שבשטח למטה בניגלה, בעלמא דאיטגליה, בפשט של התורה, יש את הארבע מהפכות שדיברנו עליהן, בו זמנית ברובד הנסתר, גם של המציאות של העולמות, אז קוראים מהפכות, הכל מהפכות בתוך התגלות פנימיות התורה. יש איסורים חמורים. למי מותר לדרוש מעשה בראשית, למי מותר לדרוש רק בראשי פרקים מעשה מרכבה. ויש דברים שאוי ואבוי, שאם תדבר עליהם אין לך חלק לעולם הבא, כמו מה למעלה ומה למטה, מה לפנים, מה לאחור. מי הראשון שיש כמה לשונות? הראשון שקיבל רשות מלמעלה להתחיל לגלות רשב"י. רשב"י, רב שמעון בר יוחאי, הוא הראשון שקיבל רשות מן השמיים להתחיל לגלות ספרי תורה. עכשיו, אם אתה אומר רשות, אז אפשר לומר שקודם זה לא היה רשות, ואפשר לא להבין כמה שיש בזה מהפכה ועת לעשות השם. אבל כשמתבוננים יפה, רואים שיש פה ששוב, יש דבר שהוא אסור באיסור חמור, מאז מתן תורה, מאז משה רבנו, בדיוק כמו שיש איסור לכתוב דברי תורה, ופתאום משום מה, ההבדל הוא שזה באמת הבדל מהותי בין הנסתר של התורה לבין הנגלה של התורה. שבנגלה של התורה הכל זה יותר יזום על ידי אנשים, כאילו על ידי מה שנקרא דת תחתון. בנסתר של התורה יש גם כן מישהו שוודאי יוזם את זה, אבל זה נחשב כאילו מן השמיים מתירים לך. שיש כבר נעשה איזה היתר, איזה פתח מן השמיים, שמותר להתחיל, ואתה השליח, כמו שהשם מינה את משה רבנו שהוא יהיה השליח, לגאול את עם ישראל, אז ככה השם ממנה את רשב"י, שאתה זכית להיות השליח, להפר את התורה עד עכשיו, שהיה אסור באיסור חמור ומוחלט לגלות ספרי תורה, ואתה מתחיל. ומה הדבר השני? נאמר בצורה בוטה, הדבר השני שמותר ללמוד בכולל, לקבל כסף, בגלל שיש כבר מה קרה קודם, באותו דור של הכסף משנה ודור לפניו, שהתחילו ללמוד בשופי קבלה, הרמה, כאריזה, קודם כל יש גילוי חדש בקבלה. באותו זמן של הכסף משנה, שזה המהפכה השנייה, כאילו שהוא בריש גלי סותר את הפסיקה של הרמב"ם, אז מתחיל להיות הפצה, כאילו דילוג, קפיצה לגבי גילוי פנימיות התורה, מה שלא היה קודם, שזה הפך להיות עכשיו ממות, עוד פעם, רשב"י זה הפך להיות מאסור למותר. אצל האריז"ל זה כבר הפך להיות ממותר למצווה, מצווה לגלות זאת החוכמה. מה הדבר השלישי? הדבר השלישי זה הבעל שם טוב.
וזה בפירוש אנחנו דורשים כמעט מדי שנה בי"ט כסלו, שי"ט כזה חווה בגימטריה, שכתוב בפירוש שמהבעל שם טוב והלאה עיקר התיקון זה תיקון חווה. שעל הבעל שם טוב, גם מהאריזל על הבעל שם טוב, התיקון היה של אדם, של הזכר, וזה נוגע בלימוד בכולל. אבל מהבעל שם טוב והלאה, עיקר התיקון בעולם זה תיקון חווה, זה תיקון הלב, לא תיקון המוח. אם כי שחסידות חב"ד זה שצריך למוח בשביל להגיע לפנימיות הלב, אבל התכלית זה פנימיות הלב. את הדרך זה דרך ארוכה וקצרה בשביל להגיע לפנימיות הלב, שזה תיקון חווה. לכן אפשר בהחלט לומר שהגילוי של החסידות זה סלל את הדרך לחינוך נשים, לחינוך בנות. אצל הבעל שם טוב זה כבר הפך להיות פיקוח נפש, אמר חובה לכל עם ישראל, המהפכה של פנימיות התורה. התיקון האחרון זה התיקון של מלך המשיח יבוא, שזה כמו שגם דובר באותם שיעורים, שעד הבעל שם זה תיקון אדם, הבעל שם טוב ועד זה תיקון חווה. ומה התיקון של משיח? משיח בגימטריה נחש. זה תיקון הנחש, שבעצם הוא צריך לקטול, קטיל חיב יבישה, לקטול את הנחש הרע, אבל אז הוא בעצמו הופך להיות הנחש של הקדושה, בגימטריה משיח. ומה זה הנחש בגוף? אדם זה המוח וחווה זה הלב. מה זה הנחש? זה הכבד. ומה תלוי בכבד? זה כתוב בזוהר, כל עין אומות העולם. נחש זה כמו המלאק, כל עין אומות העולם, זה כל סניפים של הכבד. והתיקון של הכבד זה התיקון של משיח. אז פעם יש תיקון של המוח עד הבעל שם טוב, התיקון של הלב, זה הבעל שם טוב והלאה, והתיקון האחרון של משיח זה תיקון הנחש. אדם חווה נחש, כמו בגן עדן מקדם. זה נקרא מוח לב כבד. אז זה, בשביל זה צריך לתקן את כל אומות העולם. לתקן את אומות העולם זה רק על ידי הפצת תורה. שמזמינים ערכי כבוד לכל האירוע, לכל ההתוועדות. והמגיד, בעל ההילול, הרבי בעל הגאולה של היום, הם ודאי רוצים שכל האורחים החשובים, דהיינו, כל הצדיקים הגדולים, יבואו לשבת איתנו ולהשתתף בהתוועדות שלנו, בשמחה של אדמו"ר הזקן, ביום ההילולה של המגיד. ואנחנו נזמין עכשיו אחד מגדולי הצדיקים, שהוא היהודי הקדוש בשיסחה, שיועיל נא לבוא ולהתוועד איתנו, לכבוד המגיד ואלתר רבי. איך מזמינים אותו? שמנגנים ניגון שלו. עכשיו, הניגון שלו, של היהודי הקדוש, זה ניגון, שאם יש ניגון שהוא מבטא את הקרע והטיינט, את העוצמה של להפוך את העולם היום, אפשר לומר שזה בניגון הזה. אם שרים אותו טוב, אם מרגישים אותו. לפי המסורת, הניגון הזה זה על המילים אין כאלוקינו. אבל אנחנו נשאיר את זה בלי המילים. בכל אופן זה ניגון מובהק של רוח משיחי של היום והיום, לא מחר, לא בעוד שנייה, היום, עכשיו.
Yididam bam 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 bam. Yididam bam yididam. Oh bam yididam bam bam bam. Yididam bam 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 bam. Yididam bam bam bam. Hey kebeino, hey gadeino, hey kemalkeino, hey gemezieno, mi gelekeino, mi gadeino, mi gemalkeino, mi gemezieno, yama yididam bam bam, yididam bam bam bam, yididam bam yididam. Yididam bam bam bam, yididam bam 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 bam, yididam bam bam bam, yididam bam bam. עכשיו יש ביטוי שהוא משתמש בביטוי הזה, כנראה שהוא אוהב את הביטוי הזה 3 פעמים, ביטוי נדיר יחסית. הביטוי זה אלפים ורבבות. מה הוא כותב בהקדמה? הוא כותב שכאשר רבי, זה קשור למהפכה הראשונה שלנו, כאשר רבי התיר לכתוב את התורה שבעל פה, וככה זה התחיל להיות מופץ בעם ישראל כולו, אז הוא כותב, קודם כל הוא כותב רשימה שלמה של מי היה בבית דינו של רבי. אחרי שהוא כותב את כל הרשימה של מי היה בבית דינו של רבי, של רבינו הקדוש, אז הוא כותב שזה חוץ מאלפים, פעם ראשונה שהוא אומר את הביטוי הזה שהוא אוהב, שחוץ מאלפים ורבבות חכמים שהיו אצל רבי. אז אם כן, מה אני רואה כאן? שזה מאוד יעזור לנו עכשיו להבין את המשמעות, את המטרה של המהפכות שלנו. שדווקא אצל רבינו הקדוש היו, לפי הרמב"ם, אלפים ורבבות חכמים. יש דגש על המילה חכמים. היו לו אלפים ורבבות חכמים אצל רבי. עכשיו מה שאנחנו נסביר, שמה שהיו אלפים ורבבות תלמידים אצל רבי, זה בזכות המהפכה שלו. בזכות זה שהוא התיר לכתוב את המשנה ולהפיץ את המשנה בכל העולם כולו, אז הוא זכה להרחיב עם מקומו, הולך, הבית מדרש שלו התמלא על גדותיו. היו לו אלפים ורבבות חכמים. כל מהפכה זה בשביל התרבות. יש גם טעם שלילי, אבל הטעם השלילי הוא רק מצדיק את המהפכה לשם התכלית החיובי, שזה ההפך. מה הטעם השלילי? שמא תשתכח, שלא תשתכח תורה מעם ישראל. אחרי שעושים את המהפכה, לא רק שהתורה לא משתכחת, אלא שהתורה מתרבה. וכהנה וכהנה, הרבה באין ספור יותר ממה שהיה קודם. הרבה דורשים שהפרו תורתך, זה לא רק מלשון להפר, שזה לבטל, זה גם מלשון להפרות. וזה הפרו תורתך, שעל ידי התקנה, כלומר המהפכה, שזה בעצם תקנה של איסור, של לעבור על איסור, מזה יש הפריית התורה בצורה לגמרי שלא בערך למה שהיה קודם.